من هون يا شباب. من هون من هون من هون من هون. כך הסתיים המסע של ג'ימי. בגשם שוטף הוא עבר אתמול ארונו של ג'ימי אבו שלהוב מישראל ללבנון. שעה קלה לפני כן, בראש הנקרה, כשהשמש עדיין זרחה, נערך טקס צנוע לזכר הצדלניק לשעבר, שהיה ממובילי המאבק למען זכויות הלבנונים שברחו לישראל בשנת 2000, כשנסוג צהל מלבנון. ג'ימי מת בסוף השבוע שעבר ממחלת לב. יש שאומרים שהסיבה הייתה שברון לב וגעגועים. גופתו הועברה רק עכשיו, אחרי שממשלת לבנון, הצלב האדום וישראל אישרו זאת. משפחתו ביקשה שנדחה את שידור הכתבה עד אחרי שיתאמן בקברו, מחשש שחיזבאללה ישבש את התוכנית. זה סיפור שלנו כל הזמן. מן יום שנכנסנו ביום הנסיגה, זה בבכי, ואנחנו נפרדים מן החברים בבכי. זה אותו דבר, עוד הסיפור לא נגמר. ג'ימי היה רווק בשנות ה-40 לחייו. רבים מחבריו חזרו ללבנון לאחר שנה. מאלפים שברחו אז, נותרו כאן רק כמה מאות. לג'ימי ולקומץ חבריו שבאו אתמול להיפרד ממנו, ממשלת לבנון וחיזבאללה לא מוכנים לסלוח בשל שיתוף הפעולה עם ישראל. זה קשה, רובי, נשבע לך, יש המון דברים קשים אני רוצה להגיד, אני אומר לך. הם נאלצים לחיות כאן בינינו ולהתגעגע לבית שמעבר לגבול. סולימן נחלה לדוגמה היה פעם קצין בכיר בעל מעמד והשפעה, והיום הוא שומר בלילות באזור תעשייה. ג'ימי עבד איתנו בתקשורת בצפון והגיע לכל אירוע. לא פעם הוא ניצל את המפגשים עם מקבלי ההחלטות כדי לנסות ולשפר את מצבם של אנשי צדל. ההיכרות שלנו התחילה בשנת 2000 עם הנסיגה של צהל מלבנון. המשפחה שלו, הלב שלו נשאר שם. כל הזמן הוא דיבר לחזור למקום שאבא שלו היה קבור, הוא לא חשב שהוא יחזור בארון. אני לא יודע להגיד פה מה יותר טרגי, מה יותר עצוב, אם זה שג'ימי כבר לא איתנו, או זה שעכשיו נפרדים ממנו והמשפחה לא תוכל לעלות לקבר שלו. אתה לא יכול לשקול פה, לא לשים... הכל כאב, הכל טרגדיה. זה, אתה יודע, עכשיו אמא שלו נפרדת ממנו כאן, היא נשארת כאן עם המשפחה שנשארת בארץ, והוא חוזר לאדמה שלו, לכפר שלו, לאבא שלו. אתמול אחר הצהריים הוא נקבר כאן בכפרו לצד אביו שמת מהתקף לב ביום הנסיגה מלבנון, ולצד אחיו שנפל בהתקלות מול חיזבאללה. מנוחה אחרונה בהחלט למי שחי 15 שנים בבריחה וחזר סוף סוף לארצו.